אז מה העניין? לא, מה זה קשור? למה? מה זה? מה הקשר בין השניים? ברכה אחרונה היא ברכה על זה שאדם שחטא אדם אסור לו לברך פעמיים ברכה אחרונה. לא מברך פעמיים. אתה מברך פעם, למה? כי אתה שבח ברכה אחרונה. זהו. אתה יודע שעוד דקה אתה תתחייב עוד פעם ברכה אחרונה. אני לא יודע, אני לא אשתוק. אני מברך עכשיו, כדי לפתור את השתייה הזאת שכבר התחייבתי בה, ואני מתכוון שהברכה הזאת לא תהווה הפסק להמשך השתייה שלי. אבל עכשיו אתה מתכוון לשתות? בביום. לא יודע לשתות, אני לא יודע לשתות, חבית, חבית. עוד פעם ברכה אחרונה. לא, הברכה האחרונה שבירפתי. קיבל על מה שיהיה, על מה שיהיה. אתה מתכוון על מה שגם תשתה? אין דברים כאלה בעולם. יש, שרפו את העולם. אז בתחילה, לא יודע אם אתה מצייר אותו כמו שצריך. אין דבר כזה בעולם. אבל כשהאדם מברך ברכה אחרונה, והיא תתפוס אותו רטרו על החיוב הבא שלו. מה ברכה האחרונה? אין דבר כזה. למה? מה הפתרון הזה? זה אבסור להגיד דבר כזה. ויש לך את חג. אין דבר כזה. אין דבר כזה מהעולם. אדם מברך ברכה אחרונה, אתה מבין? יסיים את השתייה. עכשיו, הרי למי תראו לברך ברכה אחרונה? דוגמה, אתה עכשיו דוגמה, סתם דוגמה. אתה עכשיו שתית רביעית, קולה. עכשיו אפשר לשתות קולה. אתה מברך, תפסס את הברכה. אין בעיה, תברך. אבל אם עכשיו תשתה רביעית קולה עוד פעם, זה לא יתפוס לך מה שבירכת מקודם על הברית. לא, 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 לא. לא, לא, אז בירכת את שלא ישכח. נו. עכשיו, אני לא יודע, אני אשתה ככה קצת קצת. איך אתה שותי קולה קצת? זה לא ברור. בסדר, אז אם אתה רוצה לשתות עוד רביעית, אז עוד פעם אחר. מה זה קולה? עד שצאה לשתות. קולה זה לא היה יער, דבר על יין. יין. גם יין. יין, אדם מתחיל ל... יין, יין. זה לא תגן להחלטה אישית, זה התחיל ה... יין, יין. אתה אדם שותה יין. אם הוא שתה רביעית יין, עכשיו, ממשיך לשתות יין. אם הוא אומר לשתות עוד רביעיות ועוד רביעיות, אז מה אתה אומר לך עולם? ממה אתה מפחד? אתה עכשיו מקובל לפחות, לפחות. רגע, רגע, אתה בא כל הולך לשתות עוד רביעית ועוד רביעית ועוד רביעית. אבל רגע, רגע, רגע. אתה הולך לשתות עוד רביעית ועוד רביעית, אז מה אתה מפחד ממה? אתה הולך לשתות עוד. לשקוע. אין לך מה לשקוע, אתה עוד 10 דקות שתי עוד רביעית. הוא לשקוע, אתה תשקע כל כך עולם. אתה לא תשכח, למה? מי ישכח? למה? ג'ננה! מי ישכח? ג'ננה! מי שישכח? אתה לא יכול לברך ברכה אחרונה עכשיו ולהגיד עכשיו עוד דקה אני אשתה עוד רביעית ואיך ברכה אחרונה אני לא... אני אשכח, אני אברך עוד פעם ברכה אחרונה אסור לעשות דבר כזה, ברכה שאני צריכה לא, אני אסור לדבר כזה בעזוב לכל יין, יש את הרביעית, יין וזה, ברכה ברכה בלי לפתור את ה... גם בלי ברכה כן, אם יש לו, אם הוא... עכשיו, אם הוא עשה את זה, הוא ישקע. בראש שלו עכשיו לקח בקבוקים, לא, זה בקבוקים ונגזור כאלה, ונגזור כמו... נגזור בכיף. שאני... זה סור לברכה אחרונה. אה? סור לברכה אחרונה. אבל הוא... ככה הוא לא יברך בכלל. סור לו. הוא צריך לסיים את כל השתייה שלו. אבל הוא לא יברך. אז לפני שהוא יודע שהוא מתבשם... אין, יודע. הוא שותה עכשיו, בא לי... אז אסור לו לשתות את הבן אדם. רגע, מי? כי הוא מזלזל בתקנות חכמים, אז אל תציגו אותם בברכות האחרונות. אז מה זה שיקול? שיקול, פשוט שהוא ריבה, אין לו עובד, אסור לו ריבה. נכון, אז מי שהוא... אז יפה, לכן הרב כותב, הרב הוציא פה את העוקץ מההלכה. מי שיודע שהוא מזלזל במצווה אחת, אחת אפילו, אסור לו להשתקל. וגם הוא יראה מה שאם הוא משתקל, הוא לא יכול לברך עם שיקול. אסור לו. אז מי יכול להשתקל? רק אתה רוצה, רק מהלך. אדם יוצא ידי חובה עם מישהו אחר. או שהוא יעשה. או שהוא יעשה ככה. או שהוא יסיים את הסעודה הכל, יעשה את הכל. ואחרי הסעודה הוא ישתה. כן. עכשיו. כן, כן, לא על בסדה. בתנאי. שאתה לא תפסיד ברכה האחרונה, כי אם אתה יודע שאתה הולך לשתות, אתה תהיה שיקר על ברכה האחרונה, אסור לך להשתתף. בסדר, אנחנו לא עושים סעודה. אדם אוכל סעודה, סעודה טיפה יין, זה לא קשור. רגע, יש לי מצווה להשתתף. הוא תופס בקבוק יין, במשך שעה, שעתיים, מנסה להשתתף. שעה, שעתיים. ככה, אני לא משנה. מנסה להשתתף מזה, בסדר? כן. יפה, אז עכשיו, אדם כזה, מה עושה? הוא לא מזלזל ברכת המזון, שלא ישתה רביעית יין. יש לו ערבית כמו פרק. שלא ישתה רביעית יין. אז ככה, אם הוא שתה רביעית יין, עכשיו, אם הוא יודע שעדיין הוא פה בעניינים פה, הוא עדיין בסדר. אבל לבין, הוא מעניין, שיברד. ימתין, ימתין, נפרד, שיבוא לשתות, הכל בסדר. עכשיו, שהוא יודע שהוא הולך עכשיו לעשות שטויות, כי הוא הולך עכשיו לתפוס ראש או משהו. שישון. אז זה בעיה עכשיו אחר האחרונה על מה שזה, שהוא לא ישכח לברך אותה, הוא הולך לאבד אותה, כן? ואז אחרי זה, אחר אחר האחרונה, ישתה איזה, ולא ישתה רביעית, לא יעשה את זה. הוא רוצה לשלושה עוד פעם? לא. אם יש לו דעת, הוא רוצה, לדעתו של פשוט יחמי דעת, עוסק שיברך ברכה אחרונה.
חדד ממשיך לשתות, אתה לא חוזר לא פעם אחר ראשונה, למרות שרבו הפוסקים שחלקו עליו. זה הרב משה לוי בספר ברכת השם, מביא תשובת הרשב"א, הוא חולק עליה חרי דעת. הרב עובדיה לא הזכיר תשובת הרשב"א שם, בכל פסח. וגם אדון הרב דוד יוסף, גם חולק על מעורבים, גם בספרו הלכה ברורה, אומר שמי שבא אחר כך האחרונה, זה לא תופס. הרב עובדיה מסתייג, כמו אמרנו במגן אברהם, שאומר שכן זה תופס, כי לא ניכנס לכל הסוגיה, ונחל מעשה זה תופס, מי שפוסק מהרב זה תופס, אבל צריך לדעת שלא כדאי לעשות את זה. כדי לשתות יין, פחות מרביעית, ואז אתה, איך אומרים, אפילו פחות מרוב רביעית, אפילו פחות מכזית. לא פעם קצת לגימות, וכיף. מי שלא רגיל, באמת לא יכול לשתות רביעית. תתדלק כמו שצריך לאט לאט, ואז לא תזלזל. אם אתה יודע שאתה מזלזל, ואתה נכנס לביטול מצווה אחת. אבל אתה חייב להגיד שזה בשום מילה, עוד פעם, זה לא גיד. למה? אתה לא יכול להתפסה מרביעית כל הזמן. זה בתנאי שאתה לא עושה. אני לא מסוגל לשתות רביעית. אדם, רגע, בשביל לדעת, אני אומר, כן, אני אומר שאתה יכול לשתות רביעית. אבל הוא לא יכול. אבל אתה פתרון שלו. אם אתה נובע חסור. זה לא מבין. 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 אומר מרן, היה בן ישראל בבוגיה, זה לא ידע, בן אור אמן באור מרדכי. זה נשאר. היה אדם להרבות בשמחה ביום זה באכילה ובשתייה עד שלא יחסר שום דבר. שלא יחסר שום דבר. כלום, שם אבסורד שלא לקרן. בכל מקום אין לנו מצווים להשתכר ולהבעיט עצמנו מתוך השמחה. שלא נצטמנו על שמחה של הוללות ושל שטות. אלא בשמחה של תענוג שיגיע מתוכה לאהבת השם יתברך. הודעה על הניסים שעשה לנו. הבנת? אבל זה נקרא, אבל זה נקרא. מסביר. זה נקרא. ואין שם השם בעל דברי הגמרא. וכך עוד אמרו. לא, לא, אני מסייר, זה נקרא. זה לשון החיים. כיוון שכל הנס היה על ידי יין, לכן היוו חכמים להשתכר, או לפחות לשתות יותר מהרגלו. כדי... נו, מה, מה זה להשתכר? דלגלגלגל. בוא נסיים את זה. כדי לזכור הנס הגדול. ואומנם, היודע בעצמו, שזלזל אז במצווה מן המצוות, בנטילת ידיים וברכה, הברכה האחרונה, דרכת המזון, או שלא יתפעל מנחה, או מעריב, או שינה קלות ראש, מוטב שלא ישתכר בכל מעשה ויהיה לשם שם. היה אדם מטורף, אמיר מלאכה, לא ראיתי משחל את זה. אני חושב שצריך לעורר לתפילות ערבית בשעות מאוחרות. אז לכן הלכה למעשה, מי שרוצה, כן, שנידון גם מי ששיכור ומתפלל היום יוצא ידי חובה. אבל אז נמצא לו פתרון יצאו. זה מה שקרה... מי שמתפלל שיכור יצא ידי חובה. חלק מהפוסקים, מהמבקשים את זה. עשות במצווה, למה? אז מצוות היום. כן, חלק מה... אז פתרון במצווה. חלק מהפוסקים מבקשים את זה. מקסימום בשחרית, יעשה פעמיים. כן, אז חלק מה... זה נקרא לנו, זה לא קורא את היום. אבל לא, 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 כן, בוודאי, בוודאי. זה הלכה פשוטה שהרוב מביא אותה, וכל הפוסקים מביאו הלכה מביא אותה, שמי שמשתכר ומזל באחת מהמצוות, הוא לא יוצא ידי חובה, הוא לא עשה טוב, הוא עושה לא טוב, הוא עושה עוון, לא עושה מצווה. בסדר? לזה אנחנו נמצא למצוא את הפתרון, אנחנו לא נמצא למצוא. אני אומר, נתן לך את כל הפתרון, אתה יכול להסתכל. קצת, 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 שתתפוס ראש טוב. תלך לישון, תירדם, תקיים את המצווה, אני לא יודע, שאתה הולך לישון ואחרי זה... מה זה דיבור עם זה לישון? תבקש מאשתך, שתי יום, שעה... מה צריך לראות את הדיבורים? כמו לבעיה, שתי יום, רק שאתה תלך לפעד ערבי. אם אדם מבוסם, אחר יכול לבחור אותו. הוא לא כשומע, כעונה. הוא שיכור או רק מבוסם? הוא דיכור, כן, הוא כסול לבד לבד, בכים שלו, יותר גרוע שיותר טוב. איך הוא יכוון לצאת? זהו, השאלה אם יש לכם, לא יכול לצאת. מה הכוונה? אותו אדם חייב. לא פה, חייב. למה? למה? לא פה השיכור הזה, אמרת עוד לפני רגע. אבל עדיף מאשר כלום. מה זה? לא. עדיף כלום, עדיף כלום. מה שהוא אומר, שהוא ברך שיכור. עדיף מאשר כלום, אדם אחר מברך. אין לו. והוא עונה אמן. אבל הוא שיכור, מה יכול? עדיף מאשר כלום. אני אמן, אני אמן. הוא לא אמן, אבל זה אמן עכשיו. אומרים לו, אתה אמן, לא אמן. שיכור. עזב כדי כך. שיר אותו משהו שלנו. אומר, נשים חייבות בעיקר בגלל רבותיי. יש לנו מראה בסימן תפרש ביתת. אישה חייבת במה? בעיקר מגילה, כן? למה? נכון, למה? אומר מראה, הכל חייבים בקריאתה, נשים, גרים, עבדים.
כן, מחלכים את הקטנים. נאמר המשנה ברורה. ו' של קריאה היא דבר שהזמן גמר, חייבות, שאפילו היו באותה הנס, נכון? יש משנה ברורה בפרק בגדים, שער הציון, שאומר, אנשים שולחות לבית הכנסת, יש להסתפק אם יוצאות בכלל ידי חובה. למה? הראש שלהם בדפלומות. אם פספס אותה אחת בעדים. לא יודע. פרופ, פסק, לא יצא, נכון? רוץ מריה, זה לא יצא, נכון? תגיד לי, יש לי שאלה, הקשבתי לעזות נשים. אין סיכוי. יש מצב שהיא... עוד אחת לא תפספס. תלוי, יש נשים שכאלה. לא, אם חומש ביד, אז היא לא תפספס. יש נשים שכאלה. זה היה תיקון, לא? כן, קורא, קורא. אומר המשנה ברורה. ניקה לכם. שימו לב, בקצת מקומות נוהגים שהן הולכות לבית הכנסת לעזרת נשים לקרוא מגילה. אכן צריך עיון איך יוצאים שם נשים, שאי אפשר לשמוע שם כדין, יש רעש, כנסת, נשים, היא מדברת עם זה, בואו, שם פיתולים. מעלי לכן שלום ולשאול. אז מה צריך לעשות להם, אבותי? מה אתם עושים פה? מיין, מיין, רק של נשים. לקרוא פה לנשים? לא, אין מיין לי. אין פה מיני לנשים? יש, יש. אז איך אתם עושים פה? יש שתי עניינים. מה אשתך עושה? אשתי? אני חושב שפסתי לפתרון. מה, דוד לא יכול לקרוא לנשים אחר כך? למה אין לכם? רגע, על הנצח, איפה הילדים? מה זה קשור? תגיד לך אנחנו, בסדר. כמה רואה הילדים? נעשה עוד מיני. תראו לבד, נעשה מיני. תעשו רבותיי, ולא בא לקרוא את המגילה בערב ובעם. לא, בערב עושים לכולם ביחד. שומעים את זה, יש לנו שומעים טוב. יש מישהו עם ילדה קטנה. לא, יש להם ילדים בבית. רבותיי, אני אומר לכם, זה הנהגה לא טובה בכלל. זה הנהגה מוזרה ביותר. חייב שיהיה מנהג לאנשים, יבוא בעל קורא, יברך להם את כל הברכות, יקרא להם את המגילה, יהיה לו גם סומך, שאם יתקן אותו ושגם יעקבו כמו שצריך. מה קורה את הברכות? אנשים קוראים ברור, הם אומרים שלא קוראים. הוא מברך להם. אנשים, הכל. מברך להם. לא מברכים. לא. מה זאת אומרת? מה שאתה מברכים? הרב לא מברכים. מה זה לא מברכים? מה זה לא מברכים? על מה הוא מסתמך? על הבן ישחי. איזה בן ישחי? על הפלא יועץ, הפלא זו ברכה. לא, בן ישחי. בן ישחי מר על מה הרב אומר? הרב אומר, אנשים נחשו רדרה, על מה אומר? אין להם זה, אבל הם יש להם. מה הבן ישחי? הבן ישחי פסק. מה הבן ישחי דיבר? אנשים שם לא ידעו לקרוא ולא... או, אנשים של שם, יש לך פה אנשים עם תארים, יותר טובה ממך ממני בשתיים. היום כן. בטח, מה זה? נכון, בסדר. אתה רואה, אתה לא מכיר, אתה לא מכיר. מה לעשות? מה זה? לכן צריך לברך להם. נכון. כן, אני אקרא את זה בפנים. כן, ברור אדם פשוט צריך לחבל, זה לא נגדו, אבל צריך לקרוא לאנשים, כן? כמובן שיקרו לאנשים עם ברכה, חייבת כמו הגבר, כמו הגבר, הכל אותו דבר, ברור. לא, פרשת זכור שזה דאורייתא, אומרים שהעוסק במצווה פטור מהמצווה. סתור, עושים את זה. לא כבר אמרנו שאם היא לא יכולה ללכת לפני שאתה עוסק במצווה פטור מהמצווה. לא, זה לא מצד של השנה. זה מה שאני זוכר שאני אמרתי. ספר החינוך אומר שנשים פטורות. מי זכור? מקריאה פרשת זכור, שנשים לא בנות מלחמנים. הן לא נלחמות בעמלה. הן לא בנות מלחמנים, לכן הן פטורות, אומר ספר החינוך. פוסקים שחולקים עליו. בעיקר אני פוסקים כמו החינוך, זה ראשון. פוסקים אותו. בעיקר הלכת השנה. הוא היחיד, לא, בין ה... פוסקים אותו. ספר החינוך היחיד שאומר, זה נשים. בדיוק, זה הרבה פלפונים, לא נעריך פה, אבל... שיעור כתוב בסדר, בואו נשמע פה את השם. בואו נשמע פה את השם. אני אקרא את השם. דבר עוד. אני אשוד... אומר הרב, וגם לא יברכו, אומר להם, כן? מכיוון שעיקר מחלוקת הפוסקים, כן? לא יברכו, ספק ברכות להקל. אומלם לדענן דין, אומר הרב, בזמן הזה נראה לעיקר שיש לברך גם לנשים ולעמי הארץ, כדמוכח מהגמרא בש"ס, במסכת מגילת דפיתא. ואין לנו לחשוש לגזרות שלא עשו להם רבותינו חכמי הש"ס והפוסקים. כך כתב תלמיד מהר"ם, הוא כותב את זה.
תלוי מה אמר. מה אמרו תנבור, כן? הספר התשבץ, כן? כל שכן שתת הריאה, ככה הוא כותב. אז היום, על כל פנים, בזמן הזמן, דאחשור את דרך, ורוב הנשים מבינות יפה גם בלשון הקודש, שהשפה מדוברת בארצון הקדושה, והם ייתנו את דעתם ויוכלו לכוון לשמוע כל מטרם מפי הקורא. לכן אין מפסידים בחינם ברכת המצוות. וכן, מנהגנו. בעיר הקודש, אני לא יודע. זה אנשים שהם פחות מקשיבים, מה לעשות? זה כמו בקידוש, כמה אתה רואה אנשים את היסוד בקידוש? שום דבר. תחילה, אני חולק עליך בעשר ידיים. נשים, עריות, יודעות תנ"ך, יותר טוב ממך עשי. זה לא קשור, אבל זה יסוד. יותר בקידוש, מילדים, נפל, צריך. אם אתה בא ואתה אומר שהאישה עם ילדים, מסכים איתך. אבל אם אתה אומר, רבותיי, יש שניים בשעה שמונה, רק לנשים, אתה תהיה בייביסיטר לאחר 40 דקות. הייתי תפוס יותר טוב מילדים. והיא תהיה לשמוע את קריאת המגילה, תאמין לי אותו טוב איתה. נכון. ויבואו... אני לא כל כך מאמין. הסתכלו, מה אתה מראה בזקנות? שהן מתפללות, כן, שהן מקשיבות הן מתנסות. אני אומר לך, לך תסתכל במכללה, תסתכל בשיעור, לא איפה כל הבנות נסות. נשים היום, שבוע שעבר, הייתי, אתה שומע? שבוע שעבר, תשמע טוב, חמש שאתה לא שומע את השידורים. שמעתי. במוצאי שבת, מה הוא אמר? הבחורים יוצאים לשידוכים. היא עושה לו פורפרות. בתנ"ך, היא עושה לו פורפרות. לא, איך זה? מה, איזה? היא לא מתנ"ך בבית יעקב, מה לעשות? מאיפה היא מביאה את זה? היא יודעת, הן מבינות... מה זה הילדים של היום? תראו אותם, מחשבים להבדיל, אלף כאלה. כל מיני דברים. אלופים, מה זה? הם יודעים, הכל הם יודעים. שואלים אותך שאלות, הכל. זה היה דור שלנו מוכשר בזמנם, אני יודע מה הדור שלהם. לא מבין, אני לא מסכים את זה. לא מסכים את זה. לך לילד היום. שכולו ספץ ומחשב, תגיד לו, תבריג לי בורג בקיר. לשמוע קראת המדינה. לא, אתה אומר, אם במחשב יש ספצים, יש ספצים ממה שמתעסקים, לא מבינים כלום בזה עכשיו. בגלל שאני אמצא שנייה, בפרט, שאני אתן לך הסברה חזקה שלא אתן לך מענה להסברה הזאת. הרי מה החשש? שאם, תשמע טוב, מה החשש? שאם הם לא ישמעו מילה אחת, אני מה עשיתי? מה איזה סברה יותר חזקה, ברזל. שיש קצת להגיד שכל קריאה מקריאה את החברה. לא, מה איזה סברה חזקה. עזוב את הריאז, שהריאז סובר שני פספסיות תחת יצאו, עזוב, הוא לא מסתכל לך. אני אביא לך סברה חזקה. אם יש במקום, דוגמה אתם עושים בברכים. יבואו דוגמה שתי מיליונים של נשים. בוא נגיד מתוך ה-20 נשים, 19 נשים חלמו. בסדר, אני מקסים. אני הולך איתך הכי הכי רחוק. זה רחוק זה 20 חלק. מה טוב? 19 נשים, דבר שהוא הזוי ולא הגיוני. מסכים איתי? לא מסכים. אני אגיד לך, 5 לא שמעו, 6 לא שמעו, 1 שמעה? בשביל יצא לחוק. הנה. אתה מבין את הסברה חזקה? לא, אבל זה לא הגיוני לומר. רגע, 10 נשים כדי לבית. לא את הבחרה האחרונה. זה לא את הבחרה הראשונה, לפחות. לא, אני לא מבין שאתה לבחרה. למה? לפחות הבחרה הראשונה אני אומר, אתה 3 ברכות. אתה רוצה לבחרה 3 ברכות להוריד ביום הראשון? מקרא מגילה שעשה ניסים, שהיינו, שלוש, על מה ולמה? אחשור מדרי, ואני מרוצה לך, חותם לך, וכל ברוך השם, כל שנה זה ככה, לוקחים את הנשים, בפרט נשים של אברכים, או נשים של המוקמות של השמיים, צדקניות, כיסוי ומקור, רוחות, במטות אוזן ושומעות, ועוברות, ואחרי גם סבר לך את המגילה אחת, וגם שאלות. וזה החשטרנים והרמחים, הבנת? אין, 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 זה רק כל מיני שאלות עוד ממך. בסדר, אז זה יוודא. הוא רוצה תלית בשבת, לקח אותו בידיים, את התלית בשבת, אם מותר. לא על הגוף. אתה שמת על הגוף בידיים? ביד. יש לכם פה עירוב בברכיה? יש. יש? מותר לך, אין בעיה. יש שביע עומר, חלק תלית. באשקלון, הוא הולך שבת לאשקלון. באשקלון, בעיקר הדין מותר לך. אם זה בשבילך? אני מסכים לך, אין לך אין שום בעיה. אין לך בעיה? לא, אין שום בעיה. אבל תשמע, מיכאל, אם אתה יכול להחמיר, להתעטף איתה בבית, לצאת כמו מלאך. לא, לבוא של רב, לבוא של רב, לבוא של רב. לא מתאים לך בקיצור. הוא הולך להעמיד הרב בבוקר. איזה רב? את הרב שלום. רב שלום. שלו, אי אפשר לזה. שלו, שלו. איך תשים עלה ב... אני מתאים לך, אין בעיה. שוב את העגלה וזהו. מותרים לכם 3 פעמים, בסדר? זה אין לך רשות ערבים, אתה לא הולך פה, אין לך רשות ערבים בזמן הזה, כמעט ואין לך, יש שש מ"ט זין, אמרנו, רגע, יכול להיות שנמצאת את הכנסת על ה... לא צריך, זכה אותה בידיים שלו וזה מותר לו, הלאה, כזה, בסדר רבותיי? שימו לב, האם האבל רשאי לקרוא את המגילה? כמה נעד שאבל, אפילו תוך י"ב חודש על ההורים שלו, אנחנו כה פוסקים, האם רשאי לקרוא את המגילה ברכת שחרר או שנאמרת בשמחה? נענקו בזה גדולה. בתור כלי הציבור או בתור כלי הציבור? כן.
כן? עדיף שלא כותב עליו? עדיף שלא. רב כותב שלא כתבוסקים על הרק אדם מקהלה, שיכול לברך ברכת שחיינו, ויש כאלה שנתאים בזה, מכל מקום רב כותב עם המשלח ציבור קבוע, יכול לברך. מה לגבי הבן במשלוח מנות? היה משלוח. הוא שולח, אבל... אם לא, אם לא. בחודש, בשנה, ומה? שולחים לו בשבוע. אותו שנה על הארון. בשבוע? אותו שנה על הארון. בשבוע הוא חייב לשלוח. לתוך שעת ימי העבדות שלו. מה אני? חייב לשלוח את מה שהוא חייב. אבל אבל. עצמה, מה? עצמה. אבל טוב, שלושים שלושה מקבל, את יודעת הספרדים מקבל כרגיל, שולח כרגיל. אחד ג'רביים כמו שקבלים. אשכנזים לא מקבלים. ג'רביים. קצת ג'רביים. טוב, אם תוכל להחזיר אותו גם לכולם, אז תעשה ככה. אבל אתה מסכן, האבל הזה מסכן. גם הוא עבד במה שלכם, ואיזה צער, צער כפול. אני דווקא יודעים את זה. סברה נכונה ללמוד תורת המשרד. סברה לא נכונה ללמוד. למה? אבל הוא מצער. גם אם תשלח לנו משלח מנות, אז תצא על הצער שלו, אני חושב שלא כדאי לנהוג את זה. הנהגה נכונה. הנהגה, מה? הנהגה, והנהגה, וגם הנהגה טובה, אומר הרב כותב, אבל אפילו בתור שבעה היה משלח מנות. כן, טוב שישלח לדברים רגילים ולא תפנוגים, זה עוד משהו. והספרדים נוהגים לשלוח מנות אליו כרגיל. כן, באו מסכן עכשיו גם באבלות, וגם עכשיו משלח מנות, גמרת עליו פעמי. כן, דלתי לגרות יש בזה. לכן הרב כותב, גם הדבר הזה מותר, בסדר? אתם יודעים, אני אחזור עוד רגע להלכה. יש הילולה של מרן החידה. היה ביום רביעי, רביעי חמישי שלו. זה הילולה? לא, יואו, זה הילולה, כי הכוונה היום שלו, לא יודע מה חידה. אתם יודעים איזה מרן החידה, כמה ספרים הוא חיבר, אתה יודע? ציפור לשמיר זה שלו. בוא תשמע, אני התגרשתי, נמצא את זה גרושתי. נחל את כל הספרים. אמרתי, מה לאישה ולשולחן ערוך? תראה, אם ידע, אני מאוד מרן. הוא בכלל, הספרים של החידה, מה התעשית? התקשרתי אליה, ביקשתי ממנו את הספרים, כי אני חבר הספר שלי, לא? שולחן שלהם, נכון מה שהיא רוצה. שלהם, 1,000 שקל שלהם. מה זה 1,000? כן, מה אתה רוצה? 1,000 שקל זה הספרים. המחיר הרגיל זה עולה יותר. כן, זה עולה 1,200. אז אמרתי לה, אני מוכן. אמרה לי, לא, זה התרגיל של הגרוש שלי. הוא רוצה את הספרים. אמרתי תשמעי, זה לא התרגיל שלו, אני אסתר עם כל אבריך. אנחנו בשבוע אין לך מה לעשות עם הספרים, אני כבר אצלך איזה שנתיים כבר. מעלה אהבה כלשהו, אף אחד לא ישתמש איתם, את לא תוציא אותם בחיים. הם יישארו שם גם עד איזה שנה, והם סתם, זה היה לא זכות. קיבלה את דעתי, אמרה את זה. ברור. שלחה לנו, סס הנחה על מרדי רק אם רוצה שלום לך. שאמר לי, אני יודע. בואי השכוחה לרבנה, הגיע לצרפת. בליל שבת, היו סיים את הרב, בני שלחו סיים אותו על התיבה. אמרו רבותיי, מרן החידה בליל שבת סוגדה אצלכם 300, 900, 1,200, 2,000 זה זכה, מי שבא רבותינו, מרן החידה לישון אצלך בבית, שינה 1,000 שקל, 1,500, מלחמות, מרן החידה, וואי וואי, זה סעודה עצמה סעודה ראשונה, ככה מוכנים, מרן החידה, כל הכסף זה כל מה שאתה הביאו אותו, סודת לשבת. מרן החידה, אתה יודע מה מרן החידה אצלך בבית? היית רוצה שיהיה אצלך ברוך? תכין לו קוסקוס עם מפורמה. שיפול את האפה של הרגליים. כולם, יא אבי, מה, נכנס מרן החידה. אתה בזמנה, אתם יודעים שמרן החידה היה מכור בזה דבר אחד. טבק. מכיר את הסיפור? טבק. מכיר את הסיפור? אה, זקנים, מה? מה מכור לזה? טבק. מכיר רבי יובל את הסיפור? הוא רצה לנסות כמו... כן, אחרי, תספר סיפור אחר. אני לא מכיר. הוא אחרי שהם סיימו את הסעודה מול הרב, תן לנו כמה דבר תורה, ונתן להם, כולם נהנו ממנו, שזיל פניו. פתאום עשר בלילה דופק ההוא. הלו, שילמתי עליו ממן החידה, שילמתי עליו. תביאו אותו עכשיו, שילמתי עליו על שנה. מה זה? לא, עוד רגע, עוד רגע. מלחמות. אמר, בלי בלגע, אני בעלי. בא שם, תראו שם, תראו,
מה לא רב שם, סטנדר, מה רב שאתה רוצה צ'וטו? מה רב אחד התחיל לגמור? סיגמור, סגיע שאתה מסיף הלילה, בא לפה על אותה עריפות, איזה טעות, חייב את הטעות. איפה הוא שכח אותו? בית של הראשון. הוא אומר, מה אני אעשה? בחוץ כל כלבים. הוא חוט. הוא אומר, מה אני אעשה? בזמן הרוחים משום עשו את הדלת. סוגלו את הדלת, כמו שברכי, סוגרים פה. היום סוגרים כל זה. אמרת נורא. אמר, אני אראה לך את זה. נחלה את השנייה לחדר, נחלה את להתגיע הכבר. מה נפתח את זה? פתח את זה נפתח. זמן הרוחים לא משום את הדלת. פתאום שם. רעש כזה. ערב שם הוא רעש, צאתה משרדת, מי זה? צאה ששש, אה, מה אתה חידה פה? ששש, מה אתה חידה פה? כמו דבר מה זה? כולם שכל הבית, אה, פוגר ואת זה כל מיני כמו, וואה, אה, מה אתה חידה פה? וואה, פוגר לפה. צאה ששש, אין כלום. כאילו, אין כל הבית. לא, לא, מבחינה, אתם מה אתם עושים, אתם אומרים, אתם ישן, אתם משנים פה, אולי תיכול לשון על זה, אתה בא, אתה חפת את הבא. קחת את הבא, חזר לה. טוב, תנתיר. אז רגע, אתה מלכה מעשרה, אבל אתם משאירים לו לקוח, לא יודע. הלך. יאה, שמה, וואלה, בואו, תראה מה אתה בקטע עשה. בגלל זה אהבתי משפחה שלנו, הוא לא בטח, בסוף אתה רוצה. מכור לטב, הוא לא יכול להתאר. מחר בבוקר על התפינה, אמר לה, תבאי, תגיד לה בשעה ארבע אחר הצהריים, שכולם בבקשור שלי, שאף אחד לא יכול לעשות. תנו להם בואו איזה 500, שכל העיר הבא. נתן להם שיעור עולם. תיקות, הסיפורים, המסעות, תאטה, מה אני אומר אותה? סיפר להם מה שהיה, אתמול ציירת משפחה, נכנסתי בשביל הספרדה, בשביל הסבא וכו'. לקחת את הבא, אמרה להם, אני עודר לפני כולם פה, שאני יותר לא נוגע, אתה בא לדעות. אה, תראה איזה כוח, אומר, תבין, בטבק, תגיד כאן בן אדם עשן סיגריות. תגיד לו, שמע, נשמע, אל תעשן, מי מחר? מי עכשיו? אל תעשן? לא כל החיים, עד שנה הבאה. כל יום יותר 100 שקל. הוא יפסיק? 100 שקל, כן. תן לו מזומן כל יום שלא ישנו, איזה שקל. אז אני אומר לך... 100? הוא לא יפסיק. אני אומר לך... אני אומר לך שאת מכיר אנשים שמעשנים, יש להם התקפת ניקוטין, הם מתים, אפילו באמצע הגמרא, הם יקומו ב-11 בצהריים, ילכו, ליבר סיגר אף כמה. עושה את זה ב-1,000 שקל, לא 100. לא פשוט למה, אמרתם, זה כאילו, זה... לא מוכנים לדבר. אמרת, מה, אין דבר כזה, אתה יודע, זה התמכרות שהגוף לא יכול לעצור את זה, אפילו לצאת שבת יש כאלה שיוצאים שבת, ושם, לא להרוס את זה, עושה את השלומין, אני לא שלא הייתי. אני שמים סיגריות בכיס בשבת. אתה לא לעשות את זה? אני כמו מה שהראיתי, סיגריות בכיס בשבת. כשהם התחזקו, הם שמו את הקופסה מערב שבת ולפני זה. פלטינים בשימלי. פלטינים בשימלי. לא, לא, באמת, חלקם היו שמים בקופה. אומר, תראה, אומר, תראה מה זה מעלה השבידה, איזה כוח. כן, כוח עצמו. רבותיי, נחזור לעניין רבותיי. אל תבין. ברכת רבותיי. ברכת מורה האש, לא מוצא לשבת, רבותיי. מה צריך לעשות לפני קריאת המגילה? בוא נשאר האש. תלוי ידיים, בסדר? אש, זה מה עוד? אש, לא, אש, רק אש. עבדלה לא עושה עבדלה, מחרים כאלה. מורה אש. מחרים, עושים אחרי זה. לא רוצים את השבת מוקדם. עכשיו שימו לב, אם אתה חוזר הביתה, אז אתה רשאי לעשות עבדלה. אבל ככה סתם רבותיי, מה צריך לעשות לפני קריאת המגילה? מה לעשות, אסי? לא, לברך על האש. למה צריך לברך על האש? כי אנחנו נהנים לאור התאורה של לקריאת המגילה. אתה לא מבטאים, אנחנו לא מבטאים. אני רוצה שם את רגיל. אתה נהנה מהאור. אין לי מצווה ללכת לעשות משהו לאור הנר. אתה לא נהנה. אני נהנה, אבל אין לי חובה ללכת לעשות את זה. אבל לא, אתה אומר זה. איך? לא, אני אתפל על מי. לא, עוד עושתי שבע, בסדר, זה עוד אור. עכשיו אני אתפל עוד עושתי שבע. רק אחרי תפדות שלי בעיה. לערבית אני יכול לקרוא בעל פה. לערבית אני יכול לקרוא בעל פה. אבל לא עוזר. לערבית אני יכול לקרוא בעל פה. זה קשור, ערבית זה בעל פה. מגילה אני חייב לקרוא מתוך הכתב. הלכה שאני חייב לקרוא מתוך הכתב, לכן אני חייב אור. אסור לקרוא לך אור. זה לא אור. זה מלא מהאור. אז למה ברכת על הבעל? אסור לך לראה ממנו. אני לא יכול לראות כל הדברים שאני מחויב. למה ברכת הוונדלוס? איך יש לך אור, מה? כי אני יכול להבא. אין לך אור, אתה יכול להבא? אני כאילו רגיל, אבל אם תגיד, תזכור בעל ותברך. רגע, אתה נשאר לך ברור ברש חכים. תזכור את המצווה עם יעקב. זה כל יכול להמצווה עם יעקב. זה לא מצד, מהחובה מצד, מצד שאסור ליהנות
מהאור קודם שמאר בורא מורא אש. אבל יש לך אור כבר קיים, של החשמל, לא? לא, אז תהיה לה מאור החשמל, סוחה. מה, למה סור? מה זה? אני יכול בלי זה, אני יכול בלי זה. מה אכפת אם זה דלוק? באדם שמוציא ברבנו תם. מי עושה כאן חשמל? אדם מוציא ברבנו תם, הוא נהנה בין לבין הקנות הכותל, לא יכול מה עשו לו. רגע, לא רגע, בוא נראה. רבנו תם, זה החמרה, החמרה, יש לך. איך מותר? מה הם בלי? שני אבורה מתרץ, אומר בתפילה התעמית שמוצא שם את רגילה, כמה שהתפילה שבורה קצת בפיק, זה לא נקרא נהנה לארץ. כי שבורה קצת על הפשט. בואו, מגילה, אני יודע לקרוא את הבעל בית המגילה. אף אחד, לא זה כן מה שרצה לי אצלנו. לא, לא מצד שיודע, מצד שעשו גם בעל. לא, אתה מבין? לא מצד, אתה נהנה עכשיו, אני עכשיו, אני לא יודע איפה. אני נהנה עכשיו, הוא אומר, משנה, לא, לא, זה אומר כאן, כי זה קצת שגור לך עליו. כן, לכן מה צריך לעשות? רבותיי, עכשיו שימו לב, רכשו של הרבים. מי שמהר בורא מורא אש, איך עושים את הכנסת אצלכם, איך עושים? לא עושים. מה, עושים? מה, עושים? אה, הכל רוצה שאול לפעמים. לא כל, בבקשה. טוב, שזה פורם, איך אתם עושים אצלכם? מה הבעיה, מה הבעיה? שאולה מגיע, מקרדת מקביע את הזה, וכולם עושים... אני עושה בעיה, מצא, אני עושה בעיה, מעבר את הכנסת שיפה. מעבירים, מלא, מלא נראות. מעבירים. מעבירים, ילדים הולכים, אני רואה. מעבירים. מציע, יש הרבה בתי כנסת, ששליח ציבור עובר על הבמה, עם נר כזה קטן, זה סתם עקי. בואי. אני חבל להוציא אתכם. בורא מורא אש, עושה ככה. והם עושים על הרחוק. למה, אין לי לעשות ככה? ברד פסק. בצורה באה למעלה. זה לא יודע, ברד. אי אפשר? זה לא יש מגולה. ברד כתב, אין מברכים על הנר עד שיראותו לו. מה זה עוד לא? עד שתהנה מהר. באיזה מעט אתה יכול ליהנות? מקסימום מטר שתיים, שלוש, אולי גד. אתה לא יודע, זה נר. מה זה? אבל אני יכול שחשרת, לא, הגדרה, אם אני עכשיו נדמה אדליק לך נרון פה, פה, ואתה יושב שאתה, בוא נעשה את כל אחד החשוב. זה משהו אחר, אתה עושה חשוב, כן, אתה לא עושים חשוב. לא, אני אומר, זה הגדרה, אתה תוציא מטבע, מאיזה מרחק תוכל להבחין במטבע? חצי שקל, שקל, ומה אני אומר, מאיזה מרחק? בערך מטר, שתי מטר, אני יודעתי, אם הנר גדול, זה מרחק יהיה 5 מטר דומה, או 3.5 מטר, משהו כזה. אז בבית כנסת שהיא גדולה, מה כולם עושים? ככה. עכשיו, איך צריכים לעשות? שתי ידיים או יד אחד? יד אחד ימין. ימין. איך אתה יודע? נוהגים גם ימין. ראיתי ככה מהמקובלים. איך נוהגים בימין? רק ביד אחד, רק ביד ימין. לא לעשות בשתי ידיים. מי עושה בשתי ידיים? ולברך אחרי שאתה... לפני. לפני. לברך ואז לא שיתף. אחרי. אין ברכים על הנר עד שיראותו לאור. הכוונה עד שתוכל ליהנות מזה. עכשיו, מה זה הנר? זה נר דולק? אני שם את ככה, עד שאני כבר נהנה מחק את המברך. אבל איזה מצווה ראינו את זה? באיזה מצווה ראינו את זה? לא, ככה כתוב. למה? מה אתה נהנה ב... לא, לראות את הציבור. אבל לא, עד שיראות, אחרי שאתה נהנה מהאות, אתה מברך לבורא מורא. אנחנו רוצים קודם כל לברך, ואז לא שיש. לא, לא, ככה כתוב, אין להם מברכים מהנר עד שיראותו... אבל למה, מברך, הוא עובר בסתר. כן, אני אראה לך, זה המשנה ברורה כתוב. אבל ללשון, אין מברכים עד שיראותו לאורו. אבל מה זה יראותו? יראותו כבר ליהנות. לא, ברמה שאתה יכול ליהנות. לא, לא לא אמר שאתה יכול. למה, אתה לא יכול לברך מרחוק, אם אתה עושה ככה, אתה לא יכול לברך. אבל עד שיראות, כמו זה עד שיראות. במצב, במקום שאתה קרוב מספיק לנו, אתה יכול לדעת. זה שלך, השאלה היא מציאה. אבל אין לנו מצב, עובר לעשייתן. כן, אבל עד שיראות. כל המצוות, מברך, עובר לעשייתן. איזה מצווה יוצא דופן? של גר. תפילה של גר, ואי קדם לנטילת ידיים. יפה, זה לא מוזכר שם. כן. אז משמע שזה לא... אני אתן לך דוגמה, למשל, בן אדם... לא, יאללה עצמו כלי בחדר, לא, בן אדם שלא מריר. לא מברך. לא מברך, נכון? יפה. עכשיו, אם הוא יברך בקל ותלה, אותו דבר, אדם שברך בורא מורא אש, אחרי שיברך, הוא בא ליהנות מהאור. הוא נהנה מהאור, ברור. והוא לא נהנה, אין לו. אתה עושה ככה, אתה נהנה מהאור. אין לו חוש ראייה. אתה עושה ככה, אתה נהנה מהאור. אומר על שתי הבורא. הוא מברך על האדס, בורא אקססר מניחו. ורואה בציפורניים, ומברך בורא מורא אש, כמו שאתה אומר. מי זה? כ"ח. מי זה? אני אסביר עוד רגע. גם אתה צריך. פרי מגדים. כן? מה הסברה אומר פרי מגדים? זה כמו ברכות השבח. כן? ברכת המצוות, כאילו שאתה צריך כביכול ללמוד. אתה נהנה מאוד. רגע, אתה לא חייב לעשות ככה, אם אתה מסתכל אתה גם נהנה, בסדר, אבל נעמו כאילו לא עושה ככה, או בציפורניים. ואז אתה בא בורא מורא אש ואתה עושה ככה. הבנת? אם גם לא עשית, יצאת. הדבר הזה עובד יותר במשחק, שיש עניין כביכול להפעיל בין הציפורן לבין ה... מודעת שירות. כן.
עכשיו, עד שאתה לא רואה פשט הפשוט של הגמרא, אני בדרה ובדרה ובמחות אופן גימל, כוונה שאתה חייב לרח על הנר, עד שאתה לא רואה כוונה שתוכל ליהנות מהאור. מה כוונה? דוגמה. אם דוגמה, תשים לי דוגמה את הנר איפה שהכיסא, ואני אעשה ככה לפני הברכה, אני לא אעשה ככה, זה ברכה למטלה. פשוט. צריך עד שאוטו... זה פשוט, מה הייתה שלי? רגע. מה הייתה שלי בזה? אבל מה הייתה שלך? להפוקה משיטת רבי יהודה ברמרה. להפוקה משיטת רבי יהודה ברמרה. שמה? שלא צריך להיות אולי אורו. מה היא בת בעביר? לא, כפי שאתה רואה אש, ואיך על הברם עושים לך אופן להתראות, כן. מחלוקת ברמרה, רבי יהודה לרבה, שם בגמרה, מחלוקת גם בראשונים, בין הרשב"א לבין הריב"א, מחלוקת גם בזה, תראה בתוסף ורצל זין. גם זה יש מחלוקות, אתה מבין, הכל יש מחלוקות, אתה יודע, אבל זה פסק לשולחן ערוך, סימן חצר. כבר כותב מפורש. אין מברכים על הנר עד שיאותו לאורו, דהיינו שיהיה סמוך לו, בכדי שיוכל להכיר בין מטבע המדינה הזו למטבע מדינה אחרת. זה לשולחן ערוך מפורש. אומר המשנה הגמרא, כן? ועל כן אם יוצא בברכת ההבדלה מהאחרים, ורוצה לצאת גם בברכת בורא מורה האש, יקרב עצמו אצל האש כשיעור זה. כדי שיהיה יוכל לצאת גם ברכת בורא מורה האש. אתה יודע שכף החיים כותב, שהשו"ת גינת אגוז כותב, ראיתי אחד השו"תים האחרונים, חכם אשדוד, כתב, שם תשובת הרשב"א, שמי שבירך בורא מורה האש, ורחוק רקוב שלח לו לראות מהנר, זה בכה לבטלה. ככה הוא כותב. ואם זה בכה לבטלה, יא חביבי אתה מסתבך. אבל אני מצאתי כמה ראשונים שלא כותבים ככה. שאפשר לסמוך על רבי יהודה ועל רבי יעבד. ככה ספק פחות להקל, שזה לא ברכה לבטלה. שירות, תצטרך. ככה הוא כותב מפורש. לכן צריך להיזהר בדבר הזה. בסדר, נגיד לו את זה הלכה האחרונה, אנחנו מסיימים, בכמה דקות האחרונות, כן? רבותיי, שימו לב. האם סעודת פורים חייב לעשותה בפת? לא. לא. בפת, בפת. צומת פת. בפת. בפת זה... מה? לא בסדר. לא, לא. אפשר לעצה בפת. לא בפת? לא חובה. אם אתה הולך לפי כנראה הדיתות, אתה צודק. בפת. בגלל כיף. בגלל כיף. מקבל אחריות בפת, כן? לא. בגלל כיף, בואו נראה את זה מודגש. נכון. ומי אמר שהפה אחרי בטן צריך להיות... איך מודע צריך להגיד שהכל יהיה וידבר או וידבר? בגדול, וידבר. למה, למה, למה? כי אחרי עבד, לא מקבל בזה. אתה נאמר, אתה רואה, עץ פרי עושה פרי. אתה לא יודע, אתה מחלק את הפסוק. עושה פרי, תענה לדעת. זה פשוט של הגאון העובדיה. לא. העובדיה אומר שצריך לברך, ברוך אתה דבר, בורא פרי הגפן. למה בורא פרי הגפן? מול הרב. אתה לא מביא שם הרבה רעיון שזה לא מוכח הכלל הזה. שאחר אותי לא תהביא, בבית כפת יקבל דגיש. לא יקבל דגיש. לא שתמיד, תמיד. שדבר עץ פרי עושה, עושה אותי, עושה. פרי למילה כדור המילה. אתה רואה איך אתה מחנה את הפסוק. אתה אומר, אתה מרחיק, בסדר. עושה פרי, עושה פרי למנות. אתה הולך, אתה מחנה את הפסוק. יש הרבה רעיון. יש כללים לדבר. יש לה, יש לה גאון עובדיה בכל ט"ו בשבט, הרבה רעיון. הרבה כללים, זה לא באמת. הרבה כללים. מה רבותיי, סעודת פורים? אבא עשתה בבת, אפשר לעשות גם... לא חייב. לא חייב? מגן אברהם פוסק שלא חייב, כן? והמעבץ כותב שכן חייב. למה המעבץ כותב שכן חייב? המעבץ אומר, מגן אברהם ברוך, לא מצינו חיוב במסכים, בשביל לעשות פעם. מרן, איך כותב שולחן ערוך? איך לשון מרן? איך תדייקו את השולחן ערוך? מרן כותב, כן, תגידו לי איך אתם מבינים, חייב פת או לא חייב פת, כן? תגידו לי, זה נפקא מינה עצומה. סעודת פורים שעשה אב, הלילה לא יצא. נו. מי שעשה בלילה שעשה? מה, מה הבעיה? זאת אומרת, הסעודת פורים מתי צריכה להיות? ביום. אז הוא קורא לזה סעודה. יש דבר כזה סעודה בלי פת? כן. סעודת פורים? סעודה שלישית. לא, חייב מזה. מה, יש סעודה בלי פת? זה בתוך רק אם אתה אנוס, מה אם אתה לא בא? מה אנוס? איזה אנוס? לא, מה, חייב. יש מציאות של סעודה בלי פת? אבל יש מה, אילה לא. תתחיל, אתה עכשיו עוד לך לאכול לחם, ואתה רוצה לאכול לחם. אם אתה אכלת הרבה חמין ואתה בבעיה, אבל ככה בגדול. אין לך רבותיי, זה מחלוק גדולה של המגן אמר להיאבץ. הרב יחמידה, יש לו תשובה על חלידה לפי דומי נצמן פייטה. הרב כותב, שמעיקר הדין הלכה כהמגן אמרה, שמעיקר הדין לא חייב, אבל הוא אומר לך, תחילה, צריך מה לעשות, תחילה צריך לעשות את זה. כמו שחמדנו לגבי הענבים. אם אכלת לדוגמה ענבים בשבעת המינים, והתחבת בברכה האחרונה. והלכת למקום אחד עם הזה, היית חייב לברך באותו מקום או לא? לפי מרן לא. מרן אמר כותב לך, תתחיל לברך באותו מקום. למה זה דחווה לי בדקו לעם, כי בדעת הרמב״ם, שאמר, אז שצריך לברכה במקומה. מחלוקת יש ויש במרן,
מבאס פטרה, לא חייב. זה רק מילי דגה, כן? מה, הוגה, חייב אותו מקום, כן? אבל לא הוגה, שבת עלינים, תמרים, לא חייב באותו מקום. אבל אתה מכיר למה? עלי בדיוק כולם. לכן מעדים מותר. גם נשים מותר להם. לא ישתו הרבה יין קצת, בשר מותר להם. והם חייב לגרם מותר, יש לו כל בשר, תנקיר אותו בין השיניים, מותר. עוד הלכה, מי ששולח משלוח מנות לחברו, לאדם שלא שונה תורה מצוות, צריך לזהר שלא אשר אותו שיוכל לו ברכה. לכן הוא שכתוב לו במשלוח אם הוא יכול. טוב לברך כדי שנתברך. מה שנחמד כזה, בלי הקיצה כזה, זה יראה מסדק. לא יודע אם זה הולך בדיוק. יש כאלה גידו, לא, וזה טוב. אתה יכול לשלוח את ברכות ביחד. אפשר, כן, בסדר? לא, אל תעשה את זה. זה הענות. הבנאצים כותבים ברכתו של הכל. מה זה הבנאצים כותבים? ברכתו של הכל. זה לא תמיד תודה שתהיה לך למעשה. קודם כל צריכים לדעת. כן, זה את אשכנזים. לא תודה לך, גם צריך אשכנזים לך בארבע מחלקות. לגבי רבותיי, שולח בשר שאינו חלה ומשלוח מנות לרעיון, שולח לו קוסקוס או מפרוק. קוסקוס הוא מפרוק והמפרוק לא חלה. אסור. מעדין, לא ישר את המפרוק. צריפה, מה? כן. באיזה אופן אדם משלח את חברו משלח מנות והוא יצא את החובה אפילו לא חלק. מה? אשכנזי, מה? יפה מאוד. אבל זה טריפה לגבינו, לא? למה? אם אתה מתארח, אז אשכנזי. רבותיי, שתי שאלות, שאלה חדשה של השאלה. מאיפה הצעה המנהג לתת מתנות, לתת מעות פורים? שאלה ראשונה, תחזירו לי תשובה. מה? איפה הצעה בכלל לתת מעות פורים? זה לא נמוע. שבוע פותח יד נותנים. אין לדבקים מעות פורים, הוא מעט כותב, הוא קבע שיש פה שלא נותנים לו, אבל לא קשור למעות פורים. תחזירו לי רבותיי, האם מותר להתחפש בפורים גבר לאישה ואישה? לא, לא, לא. ילדים כן. גם ילדים לא. גם ילדים לא. לא, אסור. מותר לילדים, אסור, בר מצווה מותר, מותר, בעיקר הדין מותר, בעיקר הדין מותר לילדים, עד בר מצווה, רבותיי, פשוט שעשו, הרמה כותב, הרמה כותב, שפורש, שמותר, שפורש, שפורש, יש לה דברה, ויורד העם, מקום אחר, שאסור, הרב, לשונו של מורנו ורבנו, אני אקרא לכם... לילדים מותר. שלא תקפצו עליו. כן? כן, ה... רגע, הרמה מתיר לגדולים גם? גם, שים לב, מה שאתה נגיד... הרמה מתיר לגדולים. כן, אסור לגבר לראות שימת אישה וכן לא יקריא גבר אישה, וגם לילדים נכון שלא לעשות. נכון. נכון. נכון שלא לעשות. נכון, מקר הדין מותר, מה זה מילת נכון? מקר הדין מותר, עדיף שלא. אבל אם זה אסור לי, למה שאני אתן לילד שלי לעשות את זה? מה שאסור לי? אתה גבר, אסור לך, אבל ילד מותר. טוב. אתה רוצה להתביש טוב. שם לך שאלה ואתה מענה, בסדר? היה מחסום בחור. היה פלוני לא הרגיש טוב. אני אתן לכם... מה היה מה? פלוני לא הרגיש טוב. מתי? מתי שאתה רוצה. לא הרגיש טוב. הוא ישב על המיטה, הוא לא יכול להתפלל. לא יכול. אנוס קשה לו. הוא אמר, לא התפלל כי היה שמה. לא, עוד לא ראית. שכב עליו את זה. אסור לאדם לקרוא קריאת שמה שהוא פרקדן. אמרה מפורש. על הגב. אסור לך לישון פרקדן, לא משנה. לא רק פרקדן. יש בזה סתחילות, כמו פוסקים, שמה סנח לב. אם בעל בשר, לא בעל בשר. הוא מחלט, אם מותר, אם אדם עטה טיפה על הצד, או על הצד ממש. האברך שאל אותי, אם מותר, הוא עייף. הוא רוצה לקרוא קריאת שמה של המיטה, הוא שוכב. כלומר, על הגב? פרקדן, השם ישמור. אבל גם לישון בכלל על הגב אסור. כן, רגע. זה לא פרקדן, אסור. יש לידון, היה מותר לאדם לשכב לנוח על הגב. הוא לא ישן, הוא רק שוכב על הגב, לא ישן ככה. אז זה שתשובה לאדוני דוד, פשוט שלא. אבל הוא שאל אותי, אני רוצה את מותה על הצד. על הצד בכל כך. מה עדיין? אמרתי לו, בדעת מרן, שולחן אנחנו לא דעת הרמה שכלה דעתו בדעת מרן. וזה לא דעת הרשבון ההוא, שזה מותר. יש בזה כמה פלפולים, יש הרבה נויון השם. אז איך יעשה? רגע, תשמעו אותו. אתה אומר על הגב לא, על הגב לא. יקום. יקום, יישב. יישב את הקטע. עייב. עייב, אז יש... תחבור, שלא יהיה עייב. אנוס. בא בן אדם. אנוס, אנוס. בא מהשוק, בא מהשוק, אין פה. בגלל, אבל אחת צריכה להיות על הקו, לא צריך להשיב. ואני לפעמים זרוק על המדע. מה, עדיין? חייב לשבת תגובת התשובה. אין לכם פה פיצוצים. תגובת התשובה, אמר. אתה תגיד לי, וואה, זה איך יכול להיות? בכלל אתה יכול להציג את זה. אני מכיר אותך, אבל אני אגיד לי, וואה, איך זה? תראה הכל. בא הדין אדם, הוא היה אנוס. הוא קרא את קריאת שמע, הוא שכב על המיטה. הוא אכל לומר שטוב.
יש לו חור לא דמש. שם, הוא אומר, מה, לא יודעת קריאת שמה. שם את היד על הראש, על העיניים, וירער את כל קריאת שמה בליבו. אמר שמה ישראל שואל שם אחד, ברוך שם, אמר ואהבת את השם, לוקח, הכל. אחרי שתי דקות, השתלבה על אשתות כוסתן, נתן הכדור מורפן. הנורפן הוריד לו את החום, אחרי שהוא השתחרר. תסתכל על השעון, שמונה בבוקר, לא רוצה קריאת שמה. האם אדם שינוס בחוליו ויראה קריאת שמע בליבו ועבר האונס, כן? האם מחויב על פי ההלכה לחזור ולקרוא את קריאת שמע או לא? באותה שעה היה בטוח, לא אמרנו. זה לדור רבותיי, שבוע הבא, זה שאלה א', שאלה מספר 2. מה הדין עם החולה הזה, האכילו אותו, יש חולים, אנשים לא טובים, מאכילים אותם. זאת אומרת, נותנים להם את הידד, ואני קורא אותנו לאכול פת, מאכילים, קשה להם אפילו לאכול, קשה להם. או שכאלה שיכולים לאכול, אבל מרחוב החולי, קשה להם לדבר. הוא מכיר את אלה? הוא אני חייב לברכת המזון. קרא לי אשתו, עשתה לו מים אחרונים, הביאה לו ברכון, על המיטה, בערך את ברכת המזון מיום הלב, ככה בעיניים. אחרי שעה, הביאו לו נורופן. הנורופן הוריד לו את החום, עבר לו אונס, ועדיין עבר שעת עיכול. האם השובר ברכת המזון בירור הלב? אחרי שעבר לאונס, תחזור לחשוב על ברכת המזון או לא? האם יש חילוק בין קריאת שמע לברכת המזון? כל זה בסייעתא דשמיא. באשר הוא שם, הוא לא צריך. יש לנו על זה שיעור, עשינו בסייעתא דשמיא, שעה וחצי שיעור גדול מאוד בפוסקים, להסביר אם יש חילוק בין קריאת שמע לברכת המזון. בגלל הרמב"ם, אנחנו נדון בזה לשבוע, ברוך אדוני לעולם.